בוקר טוב, היום יום שלישי, 16 ביוני 26, 80 שנה לליל הגשרים דרך אגב. ב' בתמוז תשפ"ו, צוות דור כיפור 73 מתארח בבית אברי בר-צור ביוקנעם. אברי, ספר בבקשה את הסיפור שלך, אבל תתחיל מבית ההורים, מכור מחצבתך. בבקשה אברי. בסדר, בוקר טוב. ההורים שלי במקור מגרמניה, משני אזורים שונים. אמא שלי מהעיר פלאון, שזה מה שהיה יותר במזרח גרמניה אחר כך, ואבא שלי מברלין. אבל אבא שלי הכיר את אח של אמא שלי בשנות ה-30 בגרמניה, ולפני שהם עלו לארץ, הדוד שלי חיבר בין אבא שלי ואמא שלי, ואמר לו שמי שתהיה לעתיד אמא שלי, לאה, אבא שלי נקרא לב, תהיה באותה אונייה עם אבא שלי שעלתה לארץ. וככה התחיל הרומן. זה במסגרת עליית הנוער הם עלו לו? הם עלו במסגרת, לא עליית הנוער, אבל עלייה חלוצית. הם היו בהכשרה בגרמניה. אמא שלי הייתה במחתרת הקומוניסטית לפני זה, והייתה גם במעצר עם אח אחר שלה, על ידי הממשלה הגרמנית. זה היה לפני מלחמת העולם השנייה. בעצם אחרי שהיא יצאה מהכלא בשנת 34, היא החליטה שהם... בלי ההורים הם עלו לארץ. בלי ההורים, הם עלו לארץ. בהמשך אני אספר איזה סיפור קצר מאוד מעניין בעניין הזה, אבל הרקע שלהם מגרמניה. וגם בהמשך הבית הוא בעיקרו בית יקי, של אנשים מאוד תמימים וישרים. ההורים שלי עלו לארץ, היו בתל אביב, עבדו בחקלאות בשכונת בורחוב, אמא שלי עבדה בחנות ספרים, נדדו בארץ, היו במעיין צבי, היו בשדה אליהו. אבא שלי היה דתי לייט, ובשלב מסוים במעיין צבי הם החליטו להתחתן. אמא שלי חלתה בקדחת, הם התחתנו בזיכרון, ובהמשך הם רצו לעלות להתיישבות, בעיקר אבא שלי. אמא שלי, אני נמוך, אמא שלי נמוכה מאוד, מאוד אהבה את העיר, אבל היא הלכה יחד עם אבא שלי, והם הגיעו ליוקנעם למושבה ב-1944. זאת אומרת, סדר גודל של 9, משהו כזה שנים, הם הסתובבו בארץ. בהתחלה אבא שלי עבד כפועל, ואחרי איזו תקופה הם קיבלו נחלה פה על הגבעה ביוקנעם מושבה, נחלה במקום מעולה. אף אחד לא רצה, רוב האנשים רצו לגור לאורך הכביש בין מגידו לחיפה, או הכביש שהוביל מג'נין לג'ון לכיוון חיפה. אבא שלי אמר, אני באתי לארץ ישראל, אני רוצה לראות את העמק. ואני מודה לו על זה עד היום, שאנחנו יושבים על גבעה. ההורים שלי התחילו לבנות משק חקלאי. אני נולדתי ב-1948. מיום שאני זוכר את עצמי, הכל סביב החקלאות. המשק היה משק משפחתי קטן. היה לול של מטילות, היו 2 פרות. משק מעורב. משק מעורב, והיו חלקות ירקות. הכל קטן, הכל קטן. 2-3 דונם ליד הבית, עוד 2 דונם פה. בהמשך, עם השנים, הרפת גדלה, עד שהגיעה בשנת 70 ל-14 פרות חולבות. בשנת 70, 14 פרות חולבות, זה נחשב למשק גדול. אבל משק עם מכונת חליבה, לא מכון חליבה, לפני זה חליבה בידיים, עבודה קשה. התנאים של הגבעה היו טובים, אבל עשו המון שגיאות, בחורף, בוץ וזבל,
בקיץ וגם בחורף עובדים בחלקות הירקות הקטנות. יוקנעם הייתה מפורסמת במלוני אננס בשנות ה-50 וה-60, הייתה מעצמה. יכול להיות שאני צריך תמונה באמת, זה דבר מדהים, כמו תעשייה, אבל החקלאות הייתה מבוססת על מיכון פשוט והרבה עבודת ידיים. למרות שיוקנעם היא מושבה ולא מאורגנת כמו מושב, הייתה פה התארגנות מאוד יפה של האגודה לחלוקת לגושים לפי גידולים. היו מלונים בשלב הראשון, אחרי זה הייתה כותנה, כמו בכל רחבי המדינה, עגבניות לתעשייה, לכל גידול היה גוש מסודר. מה שאני זוכר מהעבודה במשק, ולכן אני אפילו מתחיל להתפלא שכאילו איך נמשכתי לחקלאות, כל הזמן עבודה קשה, מבוקר ועד ערב. אמא שלי חלבה בבוקר, אמא שלי חלבה את הפרות בערב, בהתחלה זה הייתה חליבה בידיים, אחרי זה עם דלי חליבה כבד מאוד, שהיה צריך לסחוב אותו ברפת שמלאת זבל, ולמי שלא מכיר את זה, זה זבל פשוטו כמשמעו, כי היית חולב את הפרות בצד האחורי, הייתה תעלה של הזבל, היית צריך לעבור, הפרה הייתה מצליפה בזנב, הזנב נטבל בזבל קודם, ואמא שלי, שהייתה עובדת מעולה, שנאה את העבודה בחקלאות. זה פשוט היה מדהים. אבל היא כל השנים עבדה. היו לנו גם פועלים. היית בן יחיד? יש לי אחות שקטונה ממני ב3 שנים, היום היא גרה באלון הגליל. חני, ונשואה עם בן של כחולי, ארז כחולי. הם היו בהמשך בערבה, עד שהם באו לאלון הגליל. אבל מבחינת העזרה במשק, היא גם עבדה, אני חושב שפחות, זה לא בגלל שאני בן ואני הבכור וזה. בא כי תראה את זה. לא, תראה את זה, בסדר, אני חושב שהיא עבדה פחות, אבל ההורים שלי עבדו קשה מאוד, ואבא שלי למעשה היה דתי, איש ספר. הוא לא התאים לחקלאות. אני אומר בפה מלא. אני הסתכלתי על כל האנשים מסביב. גם אני למשל, לא אדם עם ידיים מכניות, שיודעות להתעסק במיכון. אבל המשק היה עם גדר חצר לפרות, עם עצים וחוטי ברזל ועמודים כאלה תקועים, והרבה דברים שקשה מאוד להסתגל אליהם. זה לא שידעתי על מיכון מתקדם מאוד, אבל הסתכלתי מסביב על החקלאים, וחוץ מזה, למרות שאני לא מתבייש מהעבודה קשה, אז לא אהבתי לטבול כל הזמן בזבל, הוצאת זבל, פיזור זבל במזבלות לשדה. כן? זה היה כמו יום חג. היו באים חברים, לא שלי, של ההורים, שכנים. עזרה הדדית, בטרקטור עם המזבלת, מושך מכולם מערימת הזבל, מעמיסים את הזבל בקלשונים, והמזבלת יוצאת לפזר את הזבל בשדה. אבל כנראה שבדבר אחד בכל אופן משך אותי, וזה הנושא של גידול צמחים. גידול ירקות, גידול פירות, גידול תוצרת חקלאית, נמשכתי לכיוון הזה. עבדתי גם בתיכון, אבא שלי רצה שאני אלך לבית ספר דתי, אני לא הסכמתי. ביוקנעם הייתה קהילה קטנה דתית, והייתי הולך כל שבוע לבית הכנסת, וכל יום שישי היה אצלנו קידוש, הייתי הולך בשבתות לבית הכנסת. היית הולך בימי חול עם כיפה? בימי חול הייתי הולך עם כובע. עם כובע. יש לזה משמעות, שלא תחשוב. לא, בשבתות הייתי הולך עם כיפה, אבל בימי חול הייתי הולך עם כובע. כובע טמבל. בדיוק, כובע טמבל, אפילו מקופל כזה, כאילו בצורה מצחיקה או משהו כזה.
אבל זה סימן היכר, גם בעבודה במלונים, גם במחנות של הצופים. אמא שלי לא הייתה דתייה. ואני חושב שהיא כל הזמן רצתה להיות בעיר, אבל היא החזיקה מטבח כשר. היא החזיקה מטבח כשר, כן. לקראת סוף התיכון אני די התפקרתי, אני שיחקתי הרבה כדורגל, גם בהפועל יוקנעם, והקטע העיקרי שהיה לי מורכב, זה הנושא של לא לנסוע בשבת. בסופו של דבר ההתפקרות שלי התחילה בזה שנסעתי משחקי כדורסל במשמר העמק, שהייתה אז בליגה הלאומית, לראות את מכבי תל אביב ביום שישי בערב, אחרי ארוחת ערב וקידוש, שאצלנו היה דבר קדוש. מסורת שאני משתדל לשמור גם בימים אלה, אבל זה לא כל כך פשוט עם הדור החדש. לפני הצבא אני בעצם כבר לא הייתי דתי. בתחילת השירות הצבאי הלכתי בשבתות לבית כנסת במחנות הצבאיים. הסיבה, אני חושב, זה לקבל את ההרגשה של הבית, בתוך הבליל הגדול הזה של כל עם ישראל שנמצאים איתו. אני חשבתי שאני אלך כמו כולם פה לצנחנים, בעצם זה מה שידעתי, אבל בגיוס, הייתי בסוף הגיוס, מכסות הצנחנים כבר היו מלאות, נשארנו כמה שבועות בבקו"ם, שם הכרתי את חברי הטוב, ישראל כהן מטבעון, בלה, שמאז עד נפילתו במלחמת יום כיפור, היינו חברים ממש קרובים. אני הכרתי אותו קצת בתיכון מהצעדות של 4 הימים, שהיו של בתי הספר, בית ספר כפר יהושע ובית הספר בטבעון, ומרגע שהיינו בבקו"ם ביחד, בהמתנה לצנחנים, ושלחו אותנו לשריון, נהיינו חברים טובים. ואחרי זה יש עוד כמה סיפורים מאוד מעניינים בקשר אליו, כמו גם למקרים של אחרים. הגענו סליחה, אפשר להתקדם, אני רוצה לחזור, כי כן. לא היו לי הרבה מרואיינים דתיים. כמה דתיים כמוך היו פה ביוקנעם? איתי בכיתה בכפר יהושע היה עוד אחד מהמושבה, יואב טורנר, שכבר נפטר, ובמושבה היו איזה 10-12 משפחות דתיות, והיות ולחלקן הגדול היה כמה ילדים, אז בהמשך הייתה קהילה. ביוקנעם יש מסורת של סובלנות רבה לסקטור הדתי שישנו כאן. לא עושים אירועים בשישי שבת, אירועים ציבוריים, ושומרים על זה גם היום, למרות שבמושבה הקהילה כבר יותר קטנה, והיא נעזרת היום בכאלה שיורדים מיוקנעם העילית. אני רוצה להוסיף עוד משהו לעניין של המושבה, שרובה הם יהודים יוצאי אירופה, הולנדים, פולנים, פולניה, גרמניה, מעט רומניה, לא משהו רציני, אבל אנחנו גדלנו עם ילדי המעברה. המועצה המקומית, בכניסה ליוקנעם, הייתה מעברה. מצומת מנסורה, זה הצומת שהיה המחנה הצבאי של חטיבה 45 בשלב מסוים, עד לבתים הראשונים של המושבה הייתה מעברה, פחונים ברמה נמוכה מטורפת. היו לי הרבה חברים בכיתה מיוקנעם עילית, שאנחנו חברים עד היום. אני קיבלתי אותם באופן טבעי, אנחנו חברים עד היום, ואני יכול להגיד שאני מניח ויודע, הם יסתכלו עלינו כמו על איזה עשירים, שיש להם בית וחדרים והכל. היה פער מאוד גדול. אבל ההורים שלי היו אנשים מאוד אנושיים ועזרו במקומות שונים ככל שניתן, ועד היום יש כאלה שמזכירים לי את זה. זה ממש
מרגש אותי בעיקר בימים אלה שמדברים על אפליה ועל בין יהודי המערב ויהודי אירופה ליהודי המזרח. אבל אני רוצה להודות במשהו. קודם כל חלקם, הילדים עבדו איתנו בחצר. כתפו מלפונים, הוציאו גזר, זרעו בידיים ובמכונת זריעה על ארבע, הולכים בשדה. יחד איתך. יחד איתי. הם, וכל זה, וקיבלו תשלום, אני לא יודע, לא תמיד, לרובם לא היו שום תלונות, אבל ברור שצריך לזכור גם, שגם האלה כמוני שהתייחסו לעולים מארצות המזרח בתור חברים, היה פער, והיו גם דעות קדומות. אפילו אני, שלא חשוד, אני הולך ביוקנעם עילית, אז הילדים שלי היום שואלים אותי כל פעם, מה זה כולם אומרים לך שלום? אנחנו היינו חברים. אבל המחשבה הייתה, בתור ילד שלא מכיר את העולם, שהם אחרים, הם כאילו נולדו כאלה. וזה לא נכון, אנחנו יודעים היום שלא נכון. חלקם היו עשירים ועלו לארץ וכל זה, ויהודי האשכנז, ארצות אירופה, זכו בסופו של דבר לתמיכה יותר גדולה. על חקלאות אני יכול לדבר איתך כמה שאתה רוצה, אבל זה לא... אבל זה... שאין הרבה כאלה, אבל לא חשוב. חקלאות והתיישבות זה. לפני שנחזור לצבא, שתי שאלות. א', לגבי... היו הבדלים פוליטיים ביוקנעם, בין הדתיים לבין החילונים, מתושבי המושבה. היו, למיטב ידיעתי, רוב התושבים הצביעו כמובן למפא"י. היו ביוקנעם כמה שהצביעו למפד"ל, כולל אבא שלי. אבא שלי עד הרוב ימיו הצביע למפד"ל. הוא אפילו, לפי מיטב הבנתי, תמך בהתיישבות ביהודה ושומרון, וראה בזה את גאולת ארץ ישראל. היו גם ביוקנעם 3 משפחות קומוניסטיות, וכל אחד בכפר ידע מי המשפחות הקומוניסטיות. אין מה לדבר. זה פשוט... אין סודות. זה פשוט מדהים היה. היה קטלוג, כן? זה. אבל למרות שלא היינו מושב, כמו כפר יהושע, בית שערים, נהלל, גם בין המושבים האלה יש דרגות. וזה. והיינו על יד הזורע, הקיבוץ, שחברים טובים של ההורים שלי, אני מצביע כי שם היה הבית שגדלתי בו, מגרמניה גרו בזורע. אבל הם היו היקים של הזורע. שומר צעיר. שומר הצעיר. אבל, והם הסתכלו עלינו מלמעלה. אז בקיצור, כולם, כל אחד הסתכל על השני מלמעלה, לפי המיקום שלו, המוצא שלו, הדרגה שלו. זה תמיד, זה טבעי. אבל, כן. רגע, עוד שאלה אחת לגבי ההורים שלך, שבנו את הבית הראשון שלהם. ממה היה בנוי הבית? הבית, הם קיבלו... לא, אני שואל את זה אפרופו... קובייה? אני יכול להראות לך תמונה? הפחונים של המעברה. מה זה? אפרופו הפחונים של המעברה. בנו אותו מבלוקים. מבלוקים. יש פה תמונה של הבית מפעם. אני אומר לך, זאת אומרת, לא גרתם בצריף. לא גרנו בצריף. כי אנחנו בית שערים, גרנו הרבה שנים בצריף. אני קראתי בצריף. רק אחרי מלחמת השחרור, לא. עברנו, 52 עברנו לבית מבטון. אני נולדתי בבית על עמודים, מטבח, חדר אוכל, זה ביחד, וחדר שינה, ואחרי זה ההורים שלי הוסיפו למטה, ואחרי זה בנו לנו חדרים והגדילו את הבית. הבית שלהם הוא משנת 44. עכשיו, עוד שאלה, החברים שלך מהמעברה. כן. שאתה אומר, הם גרו בצריף בפחונים. פחונים. וזה וזה. אתה מדבר איתם על הפערים הפוליטיים שמדברים עליהם היום? הכל. ומה הם אומרים? רגע, קודם כל זה נושא בפני עצמו, אבל החברים שלי, אני רוצה להוסיף עוד משהו לפני, אני אגיד על זה.
שלא יהיו אשליות. גם בדמוקרטיה, גם כשמפלגת שמפאי שלטה ביוקנעם עילית, והיה כאן מפעל סולטם, בשביל לעבוד בסולטם היה צריך להיות חבר הסתדרות. וחבר הסתדרות זה... יעני מצביע למפאי, אני לא יודע. עכשיו, חלקם עד היום נושאים על גבם את רגשות התסכול על מה שעשו להם. וחלקם רואים את זה כחלק מתהליך הקליטה. יש מישהו שאומר לי, ברוך שמואלי, שאבא שלו היה ראש המועצה הראשון של יוקנעם עילית, הוא אומר לי שאבא שלו אמר לו, הוא היה ראש מועצה אחרי מאיר בן מאיר. מאיר בן מאיר עבד במשרד החקלאות אחר כך וכל זה, הוא אומר שאבא שלו אמר לו, תדע לך שעם כל הבעיות והאפליה, טוב שהאשכנזים באו לפנינו לכאן, אחרת היינו נראים כמו שעיראק נראית. הוא אומר לי את זה, אנחנו נפגשים עד היום. אבל יש כאלה שהם נושאים על גבם את רגשות האפליה והתסכול. אבל עכשיו, בין האנשים ביוקנעם, היו כאלה שטרטרו את העובדים שלהם, היו כאלה רבים שנאבקו, המשפחות החקלאיות, על הפרנסה הבסיסית שלהם. הם לא יכלו לשלם שכר עבודה כמה שהעובדים רצו. והיה תסכול בשני הצדדים. ואם מישהו היה בשדה, איזה פועל, ולא נתנו לו ללכת לשתות מים, אז ישר זה אפליה. עכשיו אנחנו יודעים, אנשים, יש שונות גדולה בין אנשים. אחד יותר ידידותי, השני פחות ידידותי. אנחנו היינו יותר ידידותיים. ואני שמח וגאה על זה עד היום. טוב, בוא נחזור לצבא. אז היינו בבקו"ם, ואחרי זה 3 שבועות בבקו"ם שלא ידענו מה לעשות, אמרו לנו, אתם הולכים לשריון. העמיסו אותנו על המשאיות ונסענו לג'וליס. היינו בהלם, ושם פגשתי שוב את כל עם ישראל. לא קבוצה של נבחרים שמוינו וכל זה, אלא מכל העדות, ובהתחלה היה לא פשוט, אבל די מהר, שבוע-שבועיים נסתגלתי, והיינו בטירונות של שריון, במחנה חסה על יד ג'וליס, זה די קרוב לאשקלון. היו חבר'ה מכל הארץ, מכל העדות, מכל הרמות. זה היה גדוד 82. זה היה של גדוד 82, כי הם מיועדים לגדוד 82. ועירוניים, קיבוצניקים. בהסתכלות הכללית, הקיבוצניקים היו ליגה אחרת. כל שבוע מקבלים חבילה מהקיבוץ של ועדת הקשר וכל מה שקשור לזה. זה דברים בולטים. היום אנחנו יושבים, אנחנו מדברים על זה. אנחנו צוחקים. אבל באוהל היו מעפולה ומטירת הכרמל ומשכונת התקווה. וכולם היום באופן מפתיע מספרים בדיחות וצוחקים על הדברים האלה. אבל עשינו את הטירונות בחסה, שזה לא פרק חשוב בשריון. אני באופן בסיסי ספורטאי, אז לא היה קשה, לא המסעות ולא הריצות ולא האימונים. וכבר אני מכיר את עם ישראל, אני גרתי ביוקנעם. עכשיו, אנחנו נחשבנו צפוניים. כשאתה חושב על זה אז, להגיע ליוקנעם, היה צריך לנסוע באוטובוסים או בטרמפים לחיפה, ומחיפה לבוא הנה, וזה כאילו
היינו צפוניים, אנשים לא מכירים את זה. גמרנו את הטירונות, עברנו ממחנה חסה לג'וליס, ללמוד את מקצועות השריון. אני הייתי במדור תותחנות, היה מעניין, עשינו מטווחים, למדנו לירות, למדנו את כל מה שקשור להפעלת טנקי השוט. שוט ישן או שוט? שוט ישן, מה זה? ישן מאוד. עם מערכת היגוי מכנית מאוד בעייתית, אני אמנם לא נהג, אבל זה. וסיימנו את המקצועות ביום שישי, והיינו אמורים לצאת הביתה. ואז היו הסעות לצפון. ואני ועוד כמה, כמו איזה פטי טיפש, נשארתי, חיכיתי להסעות. אלה שיצאו בבוקר, נסעו הביתה. יצאו בטרמפים. אנחנו עלינו כבר על המסעית, אבל בקסטינה עצרו אותנו. כוננות. זה היה אחרי כמה שבועות, אחרי פסח, אחרי שיום העצמאות, אחרי כמה שבועות לא היינו בבית, ונאצר כבר הזיז את הכוחות שלו, וביום שישי בלילה הביאו אותנו במסעית בחזרה לג'וליס, ומשם, אחרי כמה שבועות שלא היינו בבית, שלחו אותנו לגדוד 82 ברביבים. ביום שישי בלילה. אני חושב שהייתי מדוכא בצורה קיצונית. עכשיו, איך מודיעים להורים? להורים שלי לא היה טלפון. אז בעזרת מקום שעצרנו בטלפון ציבורי, צלצלתי לשכנים שכבר היה להם טלפון, להודיע להם שאני לא אגיע. הגענו לגדוד 82 על יד רביבים. בשבילנו זה היה אמצע סוף העולם. חול וחול. זה המציאות. וחילקו אותנו מיד לאוהלים ולשמור. הלכתי עם ישראל כהן, ידידי מטבעון, ושמרנו. המחנה היה ריק, כי הפלוגות המבצעיות יצאו כבר לשטח. ונכנסנו לאוהל, וישנו. ואז פתאום בא מישהו, רב סרן, שאני לא יודע מי הוא, מעיר אותנו ב-2-3 בלילה, מה קורה לכם? קומו, לשמור. היינו בטוחים, אתה יודע, המשמעת בשריון הייתה קשוחה מאוד, העונשים היו בלתי פרופורציונליים לכל עבירה קטנה שעשינו, ובמקרה הזה לא עשו לנו כלום. רק ביקשו מאיתנו שנמשיך לשמור בזה. אחרי כמה ימים הגיעו טנקים, והתחלנו לצייד אותם. ואחרי שציידנו את הטנקים, יצאנו על זחלים לכיוון גבולות. ונכנסנו לכוננות למלחמת 6 הימים. לא עברתי לאימון צוות בעצם? לא עברנו אימון צוות. לא עברנו אימון צוות. כל אחד במקצוע שלו. היינו בפלוגה קוף, קוברה, פלוגה של חיילים חדשים, וחיכינו איזה 2-3 שבועות, אני לא זוכר, לא ספרתי את הימים, ותזכור שעוד יש לי גירעון של ימים שלא הייתי בבית, כמו אחרים, אני לא הייתי יוצא דופן, אבל אמיר יופי היה מ"פ, הוא היה מאוד, מאוד קפדני, תקיף. לא עשינו כמעט אימונים בכלל, כי היינו מתחת לרשתות הסוואה. ולא, זה היה עולם אחר, של מה רואים מהשמיים ומה לא, וכל ההסתכלות על השריון. וב5 ביוני ניתנה הפקודה סדין אדום, ויצאנו למלחמה.
למעשה את הפגזים הראשונים שלנו, במקום במטווחים, ברביבים, ירינו במלחמה. כבר ביום הראשון היו לנו 2 הרוגים, אבל נכנסנו דרך ח'אן יונס לכיוון הג'יראדי, אבל 2 הרוגים האלה הם לא היו מפגז של טנק, הם היו מירייה של איזה צלף, זה מתק והטען קשר שלו, שהיו מחוץ לטנק, אבל כשהגענו בלילה לצומת הג'יראדי, אחרי סיירת שריון שכבר כבשה אותו, ואחרי שהפלוגה המבצעית של גדוד 82 כבר עברה בו, ואנחנו תפסנו את המאחז, אז היה איזה הלם ראשוני, יש 2 הרוגים לפלוגה. מה אנחנו מבינים? זה לא כמו היום שהילדים מבינים. היו לא מעט פצועים והרוגים בצומת הג'יראדי, רובם לא מהפלוגה שלנו, ואנחנו המשכנו אחר כך לכיוון הדיונות שמדרום לרפיח, להבטח את הכוחות, והיינו למעשה כוח עזר. אני מתלבט כרגע על איזה קטע קטן. היה שם מקרה שיצאנו לסייע לא, אני מעדיף שזה לא יופיע זה שמישהו ירה באיזה זקן סיפרת כבר, תספר. מה? כבר סיפרת, תספר. יצאנו לחלץ איזה טנקים עם החוליה הטכנית, והיינו בדיונות חול וחול, מכל מקום, עם הטנקים. והיינו צריכים לעבוד שם כל הערב וכל זה, ופתאום הופיע איזה זקן עם גלימה לבנה. הוא היה שדוף והוא בא, ביקש מים. הוא ישב איתנו איזה שעה, שעתיים, ונתנו לו מים והכל, ואז התחיל ויכוח, מה עושים איתו? מה אנחנו בסוף העולם, כמה טנקים עם חוליה טכנית וזה, חילצנו את זה. ובדיבור הוחלט ששחררים אותו, שילך מאיפה שהוא בא. עוד הוא הלך, נתנו לו מים, עוד הוא הולך, כולנו יושבים ומדברים, פתאום אנחנו שומעים צור. קופצים מיד, מה קורה? זה הסתבר שאחד החבר'ה, מפקד החוליה הטכנית, החליט שזה לא נכון לשחרר אותו, ואנחנו תקועים עם הטנקים, אנחנו עם הטנקים התקועים באמצע הדיונות, והוא הרג אותו. אני אדם רגיש, זה משהו שאני אומר לך, אני הולך איתו כל השנים. זה לא שאני מוטרד כל השנים, אבל כל פעם אני מתלבט, פעם חשבתי לחפש אותו, את הבחור, אני יודע את שמו ואת הכל, אבל החלטתי לוותר. הגענו במלחמה בתור פלוגה אחורית עד ג'בל ליבני, ושם היינו אחרי המלחמה לקראת מצעד הניצחון של גורודיש. ועשינו חניון, קצת אימונים, קצת טיפולים בטנקים, הכל שגרתי. והיינו מפוזרים עם רשתות לאורך ודיות, אם אתה מכיר את זה בשריון, בוודיות שיש בהם כמה שיחים כאלה, אז אתה שם רשת ומסתווה, ותמיד צריך ללכת עם הנשק צמוד, כן? ואני הקמתי יום אחד אחרי הצהריים, ישנתי ליד הטנק, הייתי מת להשתין. הלכתי איזה 20 מטר בוואדי, עמדתי והשתנתי, אני חוזר לטנק, מי עומד? אמיר יופי. אמיר יופי היה קשוח לאללה.
אני הייתי צריך להיות המחזור האחרון של אלה שיוצאים הביתה. והוא על המקום אומר לי, אתה מרותק, אתה לא יוצא. אין חוכמות. ניסיתי דרך, הייתי בטנק ממם, ניסיתי דרך הקצינים לבקש רחמים, אני לא יודע מה, הוא לא ויתר. וככה למצעד הניצחון, אני הייתי עמום, למצעד הניצחון בג'בל ליבני, אני נסעתי עם הנהג על הטנק, למצעד הבכי שלי, לטקס שהיה בג'בל ליבני, שבו גורדיש הכריז אחר כבוד אל המוות, השארנו מבט והוא השפיל את עיניו. לאחר מכן יצאתי, וההורים שלי לא ידעו עד אז שום דבר. הם כבר חששו שמשהו, לא היה תקשורת, אין מאיפה אנחנו בג'בל ליבני בסוף העולם. אחרי שחזרתי, ירדנו לתעלה. פלוגה ג' מגדוד 82, ואנחנו נסענו למזח בעיר סואץ. הייתי בטנק ממם, אפרים שוהם, קצין שלמד בריאלי בפנימייה הצבאית. הוא היה, עד היום אנחנו בקשרים, אבל הוא היה המפקד שוהם. לא אפרים ולא בטיח, המפקד שוהם. וכך הייתי מדבר איתו. אני הייתי התותחן, הוא היה המפקד של הטנק. בתקופה ההיא, בתעלה, היו כמה מקרים שהכניסו ספינות, סירות גומי של חיל הים, של הקומנדו, הכניסו לתעלת סואץ, באזור העיר סואץ, והם שטו לאורך המים, וכל פעם שהיה דבר כזה, אנחנו ידענו, זה מיד קרב. אז היו ימי קרב כאלה. היינו עומדים ויורים על הצד השני, הם יורים עלינו, יש תמונות של פגיעות ודברים כאלה, אבל מה, היינו חיילים פשוטים, טנקיסטים, לא מחוברים לעולם במה שקורה. אחרי כמה שבועות שהייתי שם... עוד לא היית בבית? לא, אחרי ג'בל ליבני יצאתי הביתה, ואז, אחרי כל הפלוגה, ואז נסענו לתעלת סואץ, למפרץ סואץ. יום אחד קראו לי, אתה הולך לקורס מט"קים. ובאנו לג'וליס, עשיתי קורס מט"קים, והוחלט שאני נשאר להדריך בקורס מט"קים. הדרכתי מחזור אחד בקורס מפקדי טנקים, ובסוף המחזור הזה היו בעיות עם מחבלים, עם יאסר ערפאת וכולי בצד הירדני, והיו חילופי אש של כוחות חי"ר, והחליטו להעביר אותנו למזרח. נסענו עם הטנקים מג'וליס לתחנת הרכבת באשקלון. ומתחנת הרכבת באשקלון, על קרונות המסע, עלינו לירושלים. זה היה בין פורים לפסח, לפני יום העצמאות, ומה שאמרו לנו בעצם להגיד, שאנחנו במצעד יום העצמאות. היינו כמה ימים בירושלים, ומהרכבת פרקנו על זחלים לכיוון יריחו. בנסיעה לא פשוטה על כביש, טנקי הצנטוריון אין להם היגוי, היה להם היגוי רציני, ולפעולת קרמה. הגענו בלילה לנבי מוסא בערב, ולפנות בוקר יצאנו לגשר עבדאללה, חצינו את הגשר ופנינו דרומה
לכיוון העיירה כופרן. אם אתה שואל אותי איזה מודיעין בתור מתק היה לי, שום דבר. אני נסעתי אחרי הממם, היינו 3 טנקים, הממם היה גלילי מקיבוץ נען, ואנחנו נסענו על הצירים. ואז אנחנו מסתכלים מסביב, היינו כבר ב8 בבוקר, כמעט לקראת סיום המשימה של המקום שהיינו צריכים להיות בו. כל החלקות, כל השטח מוצף מים, זה חלקות של חקלאים. וכשהתחלנו לתמרן, בלי שום מידע מוקדם והתראה, הטנקים התחילו לשקוע. פשוט מחלקה שלמה מנסה להסתובב על הדרכים בין החלקות, הטנק עם 50 טון שוקע בבוץ ומתחילים חילוצים. זה בעצם היה המבצע שלנו. הממם, הטנק של גלילי, נפגע מפגז ו3 אנשי צוות נהרגו. נשאר רק 3 אנשי הצוות האלה היו גלילי הממם מקיבוץ נען, תקאץ' וארליכמן, ונשאר רק דובי חולטה מהיוגב, שהוא ביוגב עד היום, הוא היה נהג. בגלל שהוא היה נהג, הוא ניצל, כי הפגז פגע למעלה. עד הערב הצלחנו להיחלץ לאחור, אף אחד מאיתנו לא ידע בכלל מה קורה. המידע שהוא עבר למפקדים בדרג הזה היה... ואז החלטתי אחרי מחזור אחד של הדרכה בקורס מפקדי טנקים, שאני רוצה ללכת לקורס קצינים. אני לא יכול להישאר ככה בלי שאני מבין מה קורה. והלכתי לקורס קציני שריון. הקורס היה, היינו מחזור ראשון או שני במצפה רמון. זה רמה אחרת של מגורים. בג'וליס עשינו את ההשלמה החילית של השריון. מאוד נהניתי, היה מאוד מעניין. חבר'ה מצוינים מהמחזור שלי וממחזור אחריי. ובסוף הקורס, מפקד הקורס היה פפר. ובסוף הקורס החליטו להשאיר אותי בתור מדריך בקק"ש. מחזור אחרי זה היה נחום זרחי, שגם הוא נשאר איתי בקק"ש, ואיתי בחדר היה בג'וליס, כבר היינו בחדרים, היה חגי כהל מקיבוץ נען. בחור מוכשר יותר, שנה בעצם מבוגר ממני, איש חביב עם ידי זהב. היה לנו שנה של כיף בהדרכה. ניווטים, תרגילים, היינו נוסעים לסיני לשבוע ימים, לתרגילי ניווט. מג'וליס, דרך אילת, נכנסים לנחל, תמד, כל האזורים, זה הייתה שנה של חוויות. וחוץ מזה, וחוץ מהאימונים ב-302 מדרום לבאר שבע ובשבטה ובהר הנגב, אז היינו על יד אשקלון. אשקלון, אם או בלי מרכאות, הייתה עיר ואם בישראל. הייתה תקופה טובה. השמות שאני מספר לך, חגי נהרג, חגי כהל, אני פשוט עוקב אחרי אנשים חברים שלי, שאחר כך הם נהרגו. אחד מהם זה חגי כהל, שהיה פשוט ידי זהב, איש שמח, בחור צעיר, שמח, היה ממש נהדר. במחזור השלישי באו אליי והציעו לי ללכת לקורס מ"פים ולחתום שנת קבע. מצד אחד החיים הטובים, סליחה שאני אומר את זה בג'וליס,
מצד שני אמרתי, אני צריך באיזשהו מקום גם לעבוד, להרוויח כסף. שנת קבע אולי תעזור לי, אל תשכח שאני באתי ממשק חקלאי, ואנחנו מדברים פה על הצבא, של עבודה קשה כל השנים. דרך אגב, בשבתות, כשהייתי יוצא הביתה מהצבא, שבת, חליבה בבוקר במשק. 12 פרות עם כד חליבה, ברפת בחורף שהיא מלאה רטיבות וזבל וכל מה שאתה רוצה. אנחנו לא מדברים עכשיו על ההתיישבות, זה שיח אחר. זה היה חלק קשה מאוד. כשאתה בא הביתה מהצבא עייף ואתה רוצה ליהנות מהסוף שבוע, צריך לקום בבוקר לחלוב. זה בעצם היה השלב שהחלטתי שאני לא רוצה רפת. אני אולי רוצה להיות חקלאי, אבל אני לא רוצה רפת. הייתי בקורס מ"פים, הקורס היה מעניין מאוד. בקורס הכרתי את בועז גלבוע, בין השאר. היו הרבה אנשי מילואים. בקורס הזה זה היה סדירים ומילואימניקים. והיה מאוד מעניין ונחמד, חבר'ה טובים ותרגילים יפים וניתוחים יפים של הדברים. מפקד הקורס היה אפרים בן שוהם, אלוף משנה אפרים בן שוהם, שהיה אחר כך מח"ט 188 שנהרג במלחמת יום כיפור. גם מפקד איזה קורס שלי. כן, אז אני מוסיף לך את האנשים שבסוף הקורס עברתי לגדוד 53 בחטיבה 188 ברמת הגולן, והייתי סמ"פ של פיני רסנר, סרן פיני רסנר. הפעילות שם הייתה אימוני שדה מה שנקרא, שבוע, שבועיים, 3 תרגילים, שבוע טיפול בכלים וחודש קו ברמת הגולן. רמת הגולן הוחזקה על ידי מוצבים לאורך קו הגבול בין ישראל וסוריה, ולמוצבים היו טנקים בודדים או מחלקות טנקים לידם שהם היו תומכים במוצבים. זו הייתה תקופה של סיורי בוקר ושל ימי קרב. הייתי כבר סגן, אתה שואל אותי למה ימי קרב? אתה לא בדיוק יודע מה זה. אומרים לך, הסורים הפרו פה, הסורים ירו שם, חלק מהמקרים אתה גם שומע את זה, אבל ברדיו זה חילופי אש, חילופי ירי בין כוחותינו. יום קרב זה שמתכוננים עליו בבוקר, עולים בבוקר לעמדות, הארטילריה מתחילה לראות, ואנחנו מתחילים לראות עם הטנקים מעמדות. אז היו עשו את הרמפות בצידי המוצבים, כך שלכל טנק הייתה את הרמפה שלו. לא היה צריך להיות סודי או משהו כזה. הרמפות היו ידועות, המיקום של המחלקות, של הטנקים ושל המוצבים היה ידוע. זה היה חילופי אש בין ישראל וסוריה, שבעצם אנחנו כאנשי צבא, לא כל כך שם אתה שומע שאומרים שהסורים פתחו באש או משהו כזה, ואתה לא בדיוק יודע מי פתח באש. לא שואלים שאלות. לא שואלים שאלות. זה מה שהיה. אבל זו הייתה תקופה טובה. הסיורים בשטח, ההכרה של רמת הגולן. בתור סמ"פ יש לך ג'יפ, אתה יכול לטייל גם ברמת הגולן במשך היום. מאז אני מאוהב ברמת הגולן. ואז יום אחד בסיורי בוקר יש בבוקר, יש חוליות חי"ר שפותחות את הציר, בטנקים שאנחנו היינו ליד תל פארס, זה היה נחל גשור, מה שהיה גשור הישנה, הייתה במחנה ליד תל פארס, ואנחנו עם הטנקים מחפים על החי"רניקים שפותחים,
מחפים מה... לא, אפילו מהעמדות, מאחור. היה שטח גבעי כזה, עוד לא הגענו לרמפות. זה היה בקו אחורי, יש את הכביש מדרום לצפון, מאל-חמה עד קונטרה, שעובר כביש האורך של רמת הגולן, ובעצם אסור לאזרחים לנסוע בכביש הזה לפני פתיחת הציר בבוקר. וכנראה שמישהו הפר את האיסור הזה, לא יודע אם היה מחסום או לא היה מחסום, היו מחבלים בצומת רפיד בין תל פארס, בצומת על הכביש, שמצד אחד תל פארס, בצד השני זה תל קודנה. יש תל קודנה המזרחי ותל קודנה המערבי, בצד הסורי של הגבול. מחבלים הגיעו לכביש, ירו על מכונית פרטית, שנסעו בה איזה 2 או 3 אזרחים, אחת הייתה אזרחית. באנו, הטנקים מיד עלו לעמדות, ירדתי מהטנק לראות מה קורה. החובש הפלוגתי היה, טיפל בפצועים, פצועים די קשה, נדמה לי שכולם שרדו, ואני חוזר לטנק, מתחיל לחפש את המחבלים, ואז אני רואה אותם, אתה יודע, יש קו כחול וקו אדום, או משהו כזה, ולנו היו הוראות שאסור לנו לראות מעבר לקו האדום. ואז אני רואה ממש ליד הקו האדום את המחבלים. אני קורא בקשר, ואני אומר, אני רואה את המחבלים ליד הבסיס של תל קודנה, צמוד לקו האדום. רואה אותם הולכים, מבקש אישור לראות על המחבלים. מהגדוד אומרים, אנחנו בודקים בפיקוד, כל מיני דברים, נמשך, לא מגיע שום אישור. ואני, אברי בר-צור, בן של משפחה ישרה, דתית, יקב, יש פקודה, לא יורה. והמחבלים המשיכו. אחרי הצהריים היה תחקיר, הגיע מוטה גור, אלוף הפיקוד. התכנסנו בגשור בהיאחזות, היו מוטה גור, המח"ט, מוטה גור היה אלוף הפיקוד. הוא מתחיל תחקיר, הוא אומר, כל אחד מספר את הסיפור שלו. ואני מספר את הסיפור שלי. קראתי לחטיבה, קראתי למבצעים, ביקשתי שיאשרו לראות. אף אחד לא ענה. מוטה גור קם, מסכם את הסיכום הזה, את מה שהיה, את התקרית, ואומר לי, אתה, בחור צעיר, לא היית צריך לשאול בכלל. ראית את המחבלים, היית צריך לראות. עכשיו, רק בשביל שתקבל את קודם כל, אני בן של יקים, אני לא מתכחש לזה. כל פגיעה של פגז טנק בצד הסורי, הייתה אחרי זה יום קרב. עכשיו, אני אקח על עצמי את זה שיהיה יום קרב בגלל שאני יריתי, ומה יקרה אחר כך? אחרי יומיים יצאתי נזוף, היה לי קשה מאוד עם זה. כי זה בניגוד ל-DNA שלי. לעשות... הוא לא הדיח אותך, רק נזף בך. רק נזף בי קבל עם ועולם. זה מספיק גרוע בשבילי. למחרת הגיע בבוקר המג"ד, בכר, איש גדול, סגן אלוף, אני קטן, בולגרי. אשתו מבית שערים דרך אגב. מה? אשתו מבית שערים. מה אתה אומר? כן. הוא היה מג"ד חזק, רציני, אני הערכתי אותו. הוא בא, בוא איתי, אנחנו הולכים לסיור, הולכים לדרך הטשטוש, מגיעים לדרך הטשטוש, ומתחיל השטח המפורז בינינו לבין הגבול הסורי. אני חושב שזה היה גשור הישנה, לא ישראלית.
ואז הוא אומר לי, אני הייתי עם קומנד קאר, עומדים על הכביש, והוא אומר לי, קח את הקומנד קאר, ואנחנו מתכננים איזה פעולה על הלילה, ותיסע על הדרך הזאת, לראות עד לאן היא מגיעה. ואז אני אומר לו, אבל הדרך הזאת לא בדוקה, לא בדקנו אותה. זה דרך שאנחנו לא בודקים. אין טשטוש, אין שום דבר, לא יודעים שום דבר. הוא מסתכל עליי בעיניים, הפרשי הגובה גם משפיעים, שלא תחשוב. הוא אומר לי, מה אתה שואל שאלות? אמרתי לך, תיסע לשם. ישבתי על הנונון, הנהג נוסע, אנחנו נוסעים, אני מסתכל כל הזמן, לאט לאט. לא עברו איזה, אני לא יודע כמה, 20, 30, 40 מטר. ואז אני רואה משהו על הדרך. אני צועק מוקש! ובום. היה פיצוץ, ועפנו. אני עפתי לצד אחד, הנהג עם הרכב עף לצד שני. זהו, הבנתי, הוא היה מוקש. אני מסתכל, אני די שלם, אני לא שומע כלום. כלום, כלום, כלום. יש צפצאים וכל זה. טוב, הם רצו כולם, והביאו חובשים, בלה בלה בלה, חבשו אותי, ולקחו אותי לרמב"ם. ברמב"ם הייתי יום אחד, טיפלו בי, הסתבר שאור התוף שלי נקרע לגמרי, ואז עוד לא הרגשתי בטינטון. אתה יודע מה זה טינטון? אני יודע שמדברים על זה, אבל לא... טינטון זה שיש לך צליל תמידי של כל ישראל בלילה, אתה יודע, טו... וזהו, ובזה בעצם חלק משמעותי של שנת הקבע שלי הסתיים. כי חזרתי אמנם לגדוד אחרי שבועיים בבית, עם חבוש באוזן, אבל כבר לא יכולתי להיות על טנקים, הייתי במפקדה, ובסוף השנה נגמרה השנה, נובמבר עד נובמבר, השתחררתי. מה קרה לנהג הקומנדו? לא קרה לו כלום. זה כנראה היה מוקש ישן, למזלנו, אבל הדרך לא בדוקה. מה קרה לבחר? כלום. כלום. אף אחד לא שאל שאלות? אנחנו היינו בתקופה שלא שואלים שאלות. לא... זה. היום כבר היה תחקיר ומהומה. קיבלתי פרופיל נמוך, 56 נדמה לי, משהו כזה, לא יכול לשרת בשריון, בלה בלה בלה. והלכתי ללמוד חקלאות. הייתי עוד פעמיים בחוץ לארץ בשנתיים האלה שעד מלחמת יום כיפור. פעם אחת נסעתי לארצות הברית למחנות קיץ, ופעם אחת נסעתי להדריך במחנות קיץ, ופעם אחת נסעתי עם חבר לטיול באירופה של 8 שבועות. אז זה היה דבר מאוד, מאוד רציני, זה לא כמו היום שכולם נוסעים. והגענו ליום כיפור 1973, אני הייתי בפקולטה לחקלאות, והייתי בבית, הייתי בבית הכנסת, והתחילו לחשושים פה ושם, אבל לא ידעתי כלום. גר פה ביוקנעם. גר ביוקנעם, כן. ואז הייתה אזעקה, בשתיים אחרי הצהריים. טוב, אני בבית, אני 2 לא הייתי בצבא בעצם, כמעט 2 לא הייתי בצבא. לקראת מועצה יום כיפור, קבל טלפון מישראל כהן, החבר שלי מטבעון. אברי, מה קורה? וזה, אמרתי לו, תשמע, אני לא יודע מה לעשות. הוא אומר, קראו לי ליחידה, הוא היה בחטיבה 217, שירדה לתעלה, ובהמשך, ואני יודע מה אחרי זה,
זה האוגדה שהגיעה עד לישמעאליה ביום השביעי-שמיני באוקטובר. הגדוד של אסף יגורי, שרובו הושמד. גדוד 113. כן, 113. החטיבה של זרחי. של זרחי, כן, החטיבה של זרחי. ואמרתי לו, הוא אומר לי, תיסע לג'וליס. אמרתי לו, בסדר. לקחתי עוד חבר מהצנחנים, הורדתי אותו בתליד, במוצאי יום כיפור, ונסעתי לג'וליס. היה לי רכב, בג'וליס שלחו אותי לרמאללה, לחטיבה 205, לא מכיר, באתי לשם, כמו ישראלי טוב, ציוותו אותי, לא זוכר אף אחד מהצוות, אני אומר לך, ציוותו אותי עם אנשי מילואים מבוגרים ממני, ואחרי יום זיוודנו כל הלילה, הגעתי בחצות, זיוודנו בלילה ובבוקר, ולמחרת יום ראשון לקראת הערב, התחלנו בנסיעה צפונה, מרמאללה, טנקי שוט מטאור, עם היגוי מכני, בפיתולים של הגדה. נסענו באיזה מקום, הטנק ירד מהכביש עד שהעלינו אותו וזה, ובסוף הוא נתקע, ירד ונתקע. אני המפקד, אין ברירה, אני צריך להמשיך. אז מצאתי טרמפ ונסעתי עד עמק הירדן, שם בצומת צמח היה בלגן אימים. צבא מכל הכיוונים מגיע לרמת הגולן. עכשיו, אנחנו לא כל כך ידענו מה קורה. מצאתי עוד טרמפ אחד לרמת הגולן, ועליתי עד אזור אל על. ושם נגלה לעיניי מחזה מטורף. כל השטח, הפלטה, למי שמכיר את רמת הגולן. אל על נמצאת באיזה משטח שבין שני נחלים, נחל אל על ונחל אחר למזרח, ומשם מתחיל שטח פתוח. מה זה פתוח? זה לא פלטה ממש, זה גבעות קטנטנות כאלה בין הטילים לבין הגבול הסורי. עשרות, מאות טנקים סורים וישראלים תקועים, שרופים, אחד ליד השני, מראה שלא ראיתי בחיים שלי. דרך אגב, לא מראים את זה כמעט בתמונות, כאילו זה נראה לי שזה כאילו טאבו, שיראו שהסורים היו בתוך ישראל. בדרך פגשתי את בועז גלבוע, הוא אמר לי, אתה פנוי? בוא, יש לי טנק. הסכמתי. עליתי על הטנק ונסענו. אני לא השתתפתי בקרב הבלימה של האוגדה של מוסא, לא בלימה, הם בעצם, האוגדה של מוסא פלד באה מדרום ונסעה צפונה. והיא בעצם הייתה האגף המזרחי, צמוד לקו הגבול, שפתח את הדרך ובעצם קיפל את הסורים. עליתי על הטנק ונסענו עד ג'וחדר. ובג'וחדר אמרו לנו לעלות לעמדות שאני כבר מכיר אותם בעצם, כי הייתי בגולן שנה ועשיתי את כל סיורי הבוקר ואני מכיר את כל המוצבים. עלינו לעמדות ויורים למזרח מעבר לגבול הסורי. ואז התחילה ההתקפה מזרחה של האוגדה של מוסא פלד. ואז אנחנו רואים, עומדים בעמדה, יורים, חוזרים, ופתאום אנחנו רואים משהו, איזה כדור אש, מתעופף אלינו. לא הבנו מה זה, אבל ברגע האחרון, נהג אחורה. לקח כמה דקות, התחילו דיבורים ברשת, זה טילים, סגרים. איזה טילים? מה טילים? אנחנו לא יודעים על שום טילים. דרך אגב, ההתקפה הזאת של
מוסה פלד, שכנראה ניהל קרב מצוין לאורך כל המלחמה, הייתה מהלך שגם הוא בספר שלו כותב שזה היה טעות, מיותר. זה היה, לא רוצה להגיד היבריס, אבל הרצון, עושים ניצול הצלחה. הוא טוען שהוא קיבל פקודה. כן, אבל אנחנו לא ידענו מזה. ואז המשכנו צפונה, אמרו שחוצים את הגבול על יד קונטרה, נסענו, ואיך שעברנו את קונטרה, אני כמובן מכיר טוב מאוד את האזור הזה, כי הייתי שם בסדיר כמעט שנה שלמה, אחרי שעוברים לפני שמגיעים לקונטרה, פונים מזרחה לציר אמריקה. זה הכביש העיקרי לדמשק. ותוך כדי התנועה, המג"ד, גיא יעקובסון, מודיע לי שאני אקח מחלקה. לא, אני לא יודע מי היה המ"פ, אני הייתי בתפקיד מ"מ. מפריש אותי דרומה, לעלות על הגבעות ולהסתפח לגדוד חיר. הגדוד חיר הזה היה גדוד חרמש של גדוד 91 מחטיבת 9, חטיבת ותיקי העמק ממחנה עמוס. ואני מגיע לשם, אתה נשאר איתם עד שיקראו לך בחזרה, אתה טנקים שמסייעים להם. היינו מחלקת טנקים, אני עולה עם הטנקים, יוצר איתו את הקשר, יורד מהטנקים, נכנס, היה להם כבר אוהל גדול, אוהל מפקדה, משהו כמו בתרגילים. ואני נכנס, ואנחנו מתחילים לדבר, ומציגים לי. אני בן 25, כן, והם ותיקי העמק. תחשוב על זה אני מכיר כמה מהם, כן. ההסתכלות שלי וההסתכלות שלהם, הם שמחו מאוד, הגיעו 3 טנקים, הם היו עם נגמשים, ישנים כאלה. זה היה 3 הימים הכי טובים שהיו לי במלחמה. כי תוך כדי שיחה אנחנו מדברים, הסתבר לי שהוא מזרע, מקיבוץ מזרע. אז אני אומר לו, תשמע, לפני חודשיים, משהו כזה, הייתה חתונה בנהלל. בן דוד שלי התחתן עם מישהי שיש לה משפחה במזרע. אז הוא אומר לי, מה זה משפחה? אני הדוד של ניבה, הכלה. ומאז, זה היה דבר מדהים. הוא חיבק אותי, ואתם איתנו, ואתם, אתה חושב על זה אחרי מלחמה כזאת נוראית, שפתאום באים טנקים, הם עם הנגמשים הישנים האלה, ותיקי העמק. אני רק מתחיל לחשוב איך הם הסתכלו עליי. היה לנו 3 ימים שאנחנו היינו כוח הסיוע שלהם, וחיפינו. כמו שאמרתי לך, בועז גלבוע ששיבץ אותי, הוא היה איתי בקורס, אנחנו היינו ביחד בקורס מ"פים, אנחנו הכרנו, וגם מהעמק. והיה 3 ימים, לא נעים לי להגיד, כיפים כאלה. היו חילופי אש, אבל יש שם שטח גדול עד הטילים, כל העמק הגדול, המשך של הרוקד, שהוא כבר לא עמוק, שזה בין תל חרה ותל מסחרה ותל אנטר וכל הטילים האלה. והם היו אמורים לכבוש את הכפר קודנה, שאם מי שמכיר את המפה, זה היה בצד דרום, קרוב לתל קודנה, שתל קודנה, אם אתה זוכר, אני דיברתי עליו מהשירות הסדיר, שהייתי בצד השני שלו, בצד של תל פארס, שאז ביקשתי שיאשרו לי לראות, ולא נתנו לי לראות.
ואנחנו היינו מיועדים לשמש כוח הטנקים שלהם. ובינתיים אספנו מודיעין. אחרי 3 ימים קיבלתי פקודה לחזור לגדוד, לחטיבה. אני באתי למוישה אגוזי, ואני אומר לו, אין ברירה, אני צריך לעזוב, אני לא יודע מי מחליט פה מה קורה, אבל אני צריך לחזור לגדוד. אני אומר לך, אני רוצה להגיד לך משהו. אני צופה כל יום דרך אגב, בימים האלה ראינו גם קרבות אוויר, זה היה 3 ימים של כמו בית הבראה. קודם האכילו אותנו, כמו שאנשי מילואים יודעים להאכיל, ותיקים. וצפינו על השטח, ואני אומר לו, תשמע, בקודנה יש טנקים, יש נונטטים. אתה חייב נשק נונטט, טנקים, אני לא יודע מה. אם אתם יוצאים לכבוש את זה. היה מדובר כבר על התקפה שתרד דרומה. זה כמו הניצול ההצלחה של מוסא פלד, בצד של צומת רפיד ותל פאריס. ונפרדנו. והצטרפתי לגדוד, ועלינו, כל בוקר היינו עולים לעמדות, בלילה חניון לילה, בבוקר מתפרסים ועולים לעמדות כלפי מזרח, כלפי הגבול הצד המזרחי של סוריה, מה שלכיוון ירדן ועיראק, מנהלים אש עם הסורים ועם כוחות עיראקיים כאלה ואחרים שמגיעים. בלילה השלישי, זה היה 18 באוקטובר, אנחנו נכנסים לחניון לילה. בלילה אתה בחניון לילה, בעמק. כמובן, כל חניון לילה מפגיזים אותו. אם אתה מכיר את תל חרה, זה התל הכי גבוה שם באזור. זה כמו פרוס על כף היד, הכל. היו הפגזות. אבל בלילה ההוא של ה-18 לאוקטובר, מרגע שהתחילה החשיכה, הייתה הפגזה נונסטופ. קיפלו את כל המתדלקים, את כל המכוניות שהביאו הספקה, ושלחו אותם. כולנו בתוך הטנקים עומדים בשורות של חניון הלילה. סוגרים מדפים, שומעים. פתאום אני שומע איזה נקישה, מישהו זה. אנחנו אגוז, סיירת אגוז, תדעו לכם, אנחנו שומרים עליכם. שתדעו, אנחנו פה, היינו שורה חיצונית, שתדעו שאנחנו פה. ואז אני אומר להם, רגע, סיירת אגוז, יש מישהו מיוקנעם, לבמי בשן. הוא 3 שנים מתחתיי בבית ספר. כן, בטח, הוא המ"פ שלנו. תמסרו לו דרישת שלום. זהו, אבל אנחנו, בכל הערב הזה חשבתי עליהם. איך הם, אנחנו עוד בטנקים, אז אם פוגע פגז ארטילריה בטנק, ממש עליך, הלך עליך, אבל לקראת בוקר, עוד דבר שאני רוצה לציין. המג"ד, גיא יעקובסון, מג"ד אדיר, ניהל אותנו ב3 הימים האלה, עם הפריסה כל בוקר, ועם היציאה לקרבות, ולחילופי אש, ועם החזרה לחניון, ועם ניהול החניון לילה, והיציאה בצורה מדהימה. קור רוח, שולט בעניינים, נותן תשובה לכל אחד, גם שיש הפגזה שוטפת. אני לא ראיתי הרבה מפקדים כאלה. אני לא הכרתי אותו דרך אגב. אני רק אמרו לי מי הוא וכל זה. על הבוקר יצאנו בשביל לכבוש את תל אנטר, שנכבש בלילה על ידי כוחות עיראקים או משהו כזה. אנחנו נסענו בעמק, כן? והתחלנו לעלות לכיוון תל אנטר. עכשיו, תל אנטר הוא היה תל חפור, עם תעלות. עכשיו, טנקים בעלייה, אתה גם צריך לראות שאתה לא נכנס לתעלה,
גם אתה צריך לראות שיהיה לך זווית לירי, להנמיך את התותחים. בכל הזמן, כל חול שאתה עולה, אין לך זווית להנמיך את התותח. ואין ברירה. ואז אני מתרומם למקלע המפקד, עומד בחוץ למעלה, ומתחיל לרסס. חיילים במאות, עם בזוקות או ארנטים, אני לא יודע מה, יורים כמו מטורפים. אנחנו עולים לאט לאט, דורסים אותם, דורסים, והם ממשיכים לראות. פשוט, כאילו, ובאים עוד ועוד, כמו נמלים. זה היה דבר מדהים. ופתאום, בום, פיצוץ, ואני מרגיש חם, ואני יורד למטה לכיסא, יורד דם, מבין שנפצעתי, לא יודע מה בדיוק קרה, ואחרי זה אני לא זוכר איזה קטע מה בדיוק היה, הרגשתי שמרימים אותי, הטנק נסע אחורה כנראה, הנהג, כנראה מישהו אמר לנהג לנסוע אחורה, ושמרימים אותי, ואני זוכר שהרימו אותי, ואני זוכר שהשכיבו אותי על הסיפון, או משהו כזה, ואז אני לא זוכר מה היה. אל תשכח גם שאני לא מכיר אף אחד. זה הרגשה מחורבנת שאתה... וחילצו אותי, טיפלו בי על הסיפון, הביאו סמיכות וכל מיני, לקחו אותי לבית חולים בצפת. שוב, אני עוד פעם, אני לא מכיר אף אחד, אז אני לא יודע. בשבילי בעצם נגמרה מלחמת יום כיפור בקטע הזה. הבית חולים בצפת, עכשיו אני לא מכיר את האנשים בחטיבה, אז אני גם לא יודע מי חי, מי מת, מי זה. הייתי די אדיש, ניתחו אותי. איפה נפגעת? נפגעתי כאן, רסיס שנכנס פה, ולמזלי, חוץ מזה שאני כמעט לא רואה בעין, יש רק, הייתה פציעה פנימית מאחורה, ובידיים נפגעתי, וזהו. היה פיצוץ, היה רסיס, אני לא יודע מה. מזלי הוא פגע טוב, אני לא יותר מדי טוב. לא יודע מה להגיד, בבית חולים התעוררתי פעם אחת, כשהפשיט אותי והרופא דיבר וזה, ואז ברגע מסוים מישהו אמר פנצלין. אמרתי, לא יודע איך זה קרה לי, אמרתי להם, לא פנצלין, לא פנצלין. הייתי רגיש לפנצלין, ופעם בתור ילד התנפחתי מזה. זהו, אחרי הניתוח בעיניים, אז אתה עם עיניים סגורות בבית חולים, איזה שבועיים. ואז בית חולים היה בסדר, מה יכול להיות? אני לא נפצעתי, הוגדרתי פצוע בינוני, כי פגיעות עיניים זה מעביר את זה ישר לפצוע בינוני. מגיע בן דודי ממושב רמות, מהחתונה, בן העלל. ואני מדבר איתו, ואני אומר לו, בואי הנה, תשמע, פגשתי את אגוזי, שאבא של, הדוד של ניבה, שזה, הוא לא אומר כלום, שקט, שקט, שקט. אני אומר לו, תגיד לי, מה קורה עכשיו? אני לא רואה, לא יודע. עד הרב זה צום במורת. הוא אומר לי, נהרג.
באום בוטנה, בכפר שזה. בסדר, זה... אין מה לעשות. זה המצב. אחרי זה בבית חולים התחלתי לשמוע אבא של ישראל כהן, חברי מטבעון, צלצל אליי. מה עם ישראל? זה היה כבר אחרי המלחמה הרי, אם אני יודע. אמרתי לו, אני לא יודע. יצרתי איזה קשר עם נחום זרחי, אני לא זוכר בגלויות, במה, בזה. הוא אומר, אני לא יודע. לא יודעים. זהו, בהמשך הגיע גם הבשורה על חגי כהן. וזה אני אומר לך על החברים הכי טובים. אתה יודע, חברים שאתה בנפש, בדם, זה היה קטע קשה. וזהו, החלמתי לאט לאט. לא הייתי בסיני חצי שנה כמו החטיבה שירדה לסיני. כאילו, את זה הרווחתי. אפילו למדתי ברחובות בתור בן כמעט יחיד. זכר כמעט יחיד בפקולטה. וזהו. עכשיו אני רוצה לספר לך עוד משהו קטן. בבקשה. בעניין הזה. יש חקלאי, הוא היה איש חקלאות. הוא במקור משבי ציון, והוא עבד פעם בחוות הזרע. אני עבדתי בחברת הזרע, ועבדתי במחקר ופיתוח בעגבניות לתעשייה, במסגרת המאסטר שלי, ואחר כך בכותנה בדוקטורט שלי, והכרתי אותו, גם מהעבודה שלי בעגבניות לתעשייה בארץ, הוא היה מרכז השלחין בשבי ציון, וגם אחרי זה מחוות יבור. חוות יבור זה לא רחוק מעכו, כן? ואפילו פעם אחת מאיזה תרגיל צבאי בדרום, אני חזרתי רק עוד פעם לצבא, על זה אני אספר, שהייתי בדרום. כשאבא של אשתי הגיע לגיל 100, הוא היה בדור טבעון, לקחנו לכל מיני מקומות בחקלאות ישראל בארץ. להידרופוני, לחקלאות תעשייתית מתקדמת, למפעלים, והחלטתי לקחת אותו לריש לקיש של מיכה נוי מאיר מציפורי. ושאותו אני מכיר כבר הרבה שנים. גם כי ראיתי אותו בתרגיל בצבא ביחד, ובעיקר מהעבודה בחקלאות ובזרעים. אני בא עם אשתי, נסענו לעשות סיור מוקדם, באנו לשם, לריש לקיש, והיה שם בדיוק, הבת שלו היא מומחית לשמן, היא תותחית, והייתה מיכה, הוא איש חקלאות בסיסי כזה, והייתה קבוצה של שפים שבאה לטעום שמן. אני יכול להגיד לך שאני מוכל לתירס, אני טועם תירס, אני יכול להגיד לך כל תירס מה הוא וכל זה. אבל שמן, אני אוהב שמן זית, אבל אני לא מכיר. והיא הרצתה להם, הקשבנו והכל. ובסוף ההרצאה הייתה להם ארוחה. ואז מיכה אומר לי, בואו לארוחה. לא היה נעים, אבל באנו. ואחרי זה התיישבנו. ואז אני אומר לו, מיכה, כמה אני משלם על הארוחה? אז הוא אומר לי, אתה לא משלם שום דבר, אתה השתגעת? אני הורדתי אותך מהטנק בתל אנטר. אני אומר לו, מה? הוא אומר לי, כן. אני מאלה שהורידו אותך מהטנק בתל אנטר. וואו, זה היה משהו נוראי. לא נוראי מבחינת רע,
משהו מדהים. אתה יודע, גברים לא מדברים. אתה מכיר את זה? גברים לא מדברים. אף פעם. גם כשפגשתי אותו במילואים פעם, בתרגיל בנגב, וגם כשהיינו בשדות, אף מילה על הצבא ועל מלחמת יום כיפור. במיוחד על מלחמת יום כיפור. כן, אני גם הייתי מסופח. אז מה אני ממילא לא מכיר. דרך אגב, אני יכול להוסיף עוד משהו, לטובת החטיבה. הם היו איתי 100%. הם באו לבית חולים מהר, והמשיכו לבוא לבקר, וקצינת נפגעים, וכל פעם, מה אתה רוצה, והזמינו אותי. ואני אמרתי, זה לא היחידה שלי. אני לא רוצה שום דבר, הכל בסדר. אין לי אף תלונה, אין לי מה להגיד תודה. זה... הייתה לך בעצם שום יחידה, כי אתה... נכון, כי פעמיים נפצעתי ולא הייתה לי יחידה. אחרי זה, את אשתי הכרתי בפקולטה לחקלאות, ומדי פעם מהפקולטה, ושוב פעם, לא עשיתי מילואים, כן? שוב פרופיל נמוך והכל זה. ואמרתי, טוב, נפצעת פעם אחת, נפצעת פעמיים, זה מספיק. והלכנו ערב אחד לאכול במסעדה בראשון לציון. ושם פגשתי חבר שלי, עמיקם כהן. עמיקם כהן מנהל פרטנר. בשנים הראשונות, הוא עבד וניהל כמה מפעלים. הוא היה חבר טוב. הוא היה במחזור שלי בקורס קציני שריון. ישבנו ודיברנו. הוא אמר לי, אברי, למה שלא תבוא אלינו לחטיבה? אז אני אומר לו, עמיקם, תגיד לי, מה קרה לך? תן לי שקט עכשיו וכל זה. הוא אומר לי, לא, תבוא. תהיה רק קמב"ץ. עבד עליי, לחץ עליי, בסוף הסכמתי. ובאתי לחטיבה, הצטרפתי לחטיבה 459. גדוד 9214. זה היה בערך ב-1975. והייתי הקמב"ץ של בריק. עכשיו בריק, הוא היה גם בקורס מפקדי טנקים, הוא היה גם הממ"מ שפיקד עליי. והייתי כמה שנים איתו במילואים, בתור קמב"ץ. ואחרי כמה זמן הם אמרו לי, אנחנו עושים שינויים בגדוד. הוא אמר לי, בריק עוזב, רוצים שתבוא להיות מ"פ. ואני לא יודע, השתכנעתי, אני לא יודע להגיד זה. אהבתי את החבר'ה, את האווירה, את הכל, והסכמתי להיות מ"פ. גם בשירות הסדיר בגולן עשיתי הרבה סיורים ברמת הגולן ובעמק בית שאן, וגם במילואים בגדוד 9214 היינו בעמק הירדן, עמק בית שאן, סיורים, מחבלים, חילופי אש, טנקים. זה השנים הקשות של עמק בית שאן. בינתיים בריק עזב, בא מג"ד חדש, שוקי גלבוע, בחור צעיר, רב סרן משירות סדיר. והמח"ט היה עמוס לוריה, אני לא יודע אם שמעת את השם שלו. והוא היה קטוע יד. אני לא יודע אפילו אם זה מהצבא, אני מניח שזה מהצבא או משהו כזה. והוא תמיד היה נראה לו שאני האינטליגנט שמפריע לו. ואז הוא אמר לי, אז הייתי באמצע הדוקטורט, ואני איש כל כך חבר של כולם, הוא אמר לי, מה נשמע דוקטור? מה אתה אומר דוקטור? כל הזמן כאילו זה. היה לנו אימונים בצאלים, והיחסים בינינו לא היו זה, הוא היה תמיד מהיר מרחוק, אבל זה
עד שהגיע 82. 82, מלחמת לבנון הראשונה, גויסנו. היינו במחנה עמיעד. ליד כורזים, ליד הירידה בצומת שם. לא נפתלי. לא נפתלי. טוב, תוציא את זה מהקטע הזה. בסדר. באנו לשם, אני הייתי באמצע הדוקטורט, כל הניסויים שלי היו בשדה, אתה יודע מה זה חקלאות, עבודת הדוקטורט, וביקשתי מחבר שלי, חיים אורלי, מטבעון, שהוא למד איתי גם כן, שידאג לטפל בניסויים, ואנחנו ירדנו מהמחנה פילון. כן, לא פילון, לפני פילון, זה לא חשוב, אני אמצא את זה ואולי... וירדנו לכורזים, חצינו את הירדן והתמקמנו בצד המזרחי של הבטחה, עלינו קצת למעלה בכיוון חושניה, לא היינו בעמדות, היינו בהמתנה, לא עשינו כלום במלחמת לבנון השנייה. היינו חטיבת עתודה, עשינו קצת אימונים בשטח של חושניה, וירדנו מדי פעם לכנרת, אפילו פעם החיילים שלי פעם עזרו לגיסי, שהוא במושב רמות, עזרו לו לקטוף מלונים, משהו כזה, וזה היה... ואחרי המלחמה, נגמר השלב הראשון של המלחמה, התחילו להוציא אנשים הביתה. אני נקטתי מדיניות של כולם גויסו במוצאי שבת, במפתיע, שמעתי את הבעיות, כל אחד ייסע בזמנו, הוצאתי אותם לפי סדרי עדיפויות של הדברים שהם צריכים בבית, וגם ממם אחד שביקש ממנו, יש לו חברה מארצות הברית, היא בדיוק עוזבת את הארץ והוא רוצה לצאת וכל זה, ולמחרת היה צריך להיות תרגיל גדודי. ואני התלבטתי והוצאתי אותו, נתתי לו לצאת. למחרת קיבלתי ממם מחליף לתרגיל, ואז הממם הזה כנראה לא היה הגפרור הכי חד בארנק, ואז עמוס לורי הזה התחיל לדבר איתי. מה, איפה הממם? אמרתי לו, שלחתי אותו הביתה. יש לו עניין אישי לסדר. הוא מאוד כעס עליי, אבל זה לא היה נורא, כי הוא כעס עליי גם בעבר. אני לא יודע, הייתי איזה מטרה בשבילו. אחרי שכולם יצאו, הגיע תורי לצאת. כולם יצאו, כל החיילים, ואני דיברתי עם המגד שוקי, מגד צעיר שבא, עשה קריירה. אמרתי לו, שוקי, אני צריך יומיים. אני צריך לצאת היום, מחר אני עובד, מחרתיים בבוקר, אני על הבוקר פה. תדבר, תברר, והוא לא... אמר, לא, אתה מקבל רק יום אחד. יש השתלמות ארטילריה. אמרתי לו, שוקי, לפני כמה חודשים, היינו 3 ימים בצריפין. 3 ימים בקורס השתלמות, ארטילריה. הוא לא הסכים. אמרתי לו, שוקי, אני רוצה להסביר לך משהו. שתדע לך, זה עבודת הדוקטורט שלי, אנחנו פה במשהו רגעי, זה המסלול של החיים. התרגיל, ההשתלמות, זה לא מה שעושה את ההבדל, מה שחשוב. אם אני לא נוסע על הניסיונות שלי, זה
הלכה שנה שלמה בדוקטורט. יצאתי, ולא חזרתי למחרת. חזרתי יום אחרי זה בבוקר. לקחו אותי למח"ט, עמוס לוריה. הוא הדיח אותי. לא דיברתי איתו הרבה. אני מודה שהייתי עצוב, בעיקר בגלל החיילים. ואין ברירה, לקחתי את הפקלאות. היינו קצת דרומית לחושניה, בציר שעולה מהכנרת לחושניה. ואמרתי לשוקי, המג"ד, שאני רוצה לדבר עם הפלוגה. הוא אומר לי, אתה לא תדבר עם הפלוגה. זהו, הלכתי הביתה, ורק רגע, יש לי פה איזה... שנייה, איפה המכתב? אתה רוצה לעשות הפסקה שנייה? אני אביא אותו, רגע. דבר. חזרתי, לא דיברתי עם החיילים, חזרתי הביתה, הייתי מאוד עצוב, היה לי תקופה מאוד קשה, ודבורה אשתי אמרה לי, מה קרה לך, מה אתה עצוב? תעזוב, מה אתה... אמרתי, אז תשמעי, פלוגה, חיילים, זה משהו שזה חלק מהחיים, זה לא זה. ומה בסך הכל ביקשתי? אבל זה חולשה יקית שלי. כי בעצם, במקרה הזה צריך בתחבולות תעשה לך מלחמה. למה? היא אמרת לי, אם כל כך רצית, למה לא אמרת שאתה חולה, צלצלת שאתה חולה, ומביא פתק מהרופא. זה היושר של הבית והיקיות, וזה נכון, היא צודקת. חיילים באו לבקר בחופשות, הייתה מחאה גדולה בגדוד, אבל זה צבא. אין מה לעשות. בסופו של דבר, כתבתי מכתב לחיילים, ואחרי זה הופיע אז היה מכונת דפוס, זה לא היה מחשב. בין השאר כתבתי להם, כשקיבלתי על עצמי תפקיד מ"פ בגדוד, לאחר שהמג"ד פנה אליי ביוזמתו, קו מתחת, הובטח לי כי תהיה התחשבות בעבודתי, במחקר ובמשק, המתמקדת לעונה קצרה בקיץ. לצערי ההבטחה לא קוימה. אני לא מכיר את הכל, רק קטע. יתרה מזאת, לאורך כל תקופת המילואים האחרונה, לאחר שנגמר שלב הלחימה בלבנון, לא זכו פניותיי לתשובה סבירה. כשהתברר לי שעמל כפיים של שנה שלמה יורד לטמיון, נאלצתי לוותר מרצוני על השתתפות בהשתלמות ארטילריה שגרתית למ"פים, כדי שעם גמר המילואים יהיה לי במה להמשיך לעבוד. המחיר ששילמתי היה הדחתי מתפקיד מ"פ. לא בלב קל קיבלתי את החלטתי, אולם לא הותירו בפניי מוצא. זהו, זה מה שהיה מבחינתי. אני אחרי זה המשכתי לעשות מילואים, ובין השאר ליוויתי אנשי שב"כ, קצינים היו צריכים ללוות אנשי שב"כ בלבנון. מאבטחים, כן. מאבטחים של שב"כ. כן. היו עוד חיילים שהיו גם, אבל כן. כל רכב היה קצין, שני סיפורים קטנים. זה היה שלב אחד.
השלב הוא, מה שהיה, היה איש שב"כ בכיר שנסענו, אנחנו היינו בתוך שטח ישראל, ונכנסים בכל מיני מכוניות אנטיקות כאלה, אתה יודע, מרצדסים, זה, ללבנון. ויש עוד מאבטחים, ואני, איש האבטחה, קצין האבטחה, הוא המפקד בשטח, לא איש השב"כ, בכיר ככל שיהיה. הוא רק עושה את העבודה שלו. אז א', שם ראיתי דברים לא פשוטים, כן, בסגרים ומעצרים וכל זה. אדם מבוגר שעומד איתנו, ואתה עומד איתו, יש לו את הבגד הערבי הזה, אני לא זוכר. גלביה. ומשתין, תוך כדי דיבור. אתה יודע, עוצרים אותו באמצע הכפר, ואז כולם רואים. גמרנו את הסיבוב, ואיש השב"כ, המסתובבים מתחיל מחזור, והוא אומר לי, תיסע מפה. אני אומר לו, לא, מה פתאום מפה? אני לא אסע מפה. יש הוראה מפורשת, לא יוצאים בדרך שנכנסים. הוא אומר לי, אני אומר לך, תיסע מפה. אני אומר לו, אני לא מוכן, אני לא נוסע מפה, שלא יהיה לך אי הבנות. הוא רתח. ההוראה הייתה, זה דבר אחד. הדבר נוסף, אחרי זה הייתי בפיקוד צפון, בבור, הייתי בכל מיני תרגילים וכאלה, בתור איש אגם, וקיבלתי מינוי להיות איש שריון במפקדת חיל האוויר בבור בצפת. עכשיו, אני עבדתי בנווה יער, במכון וולקני, בחקר תירס, והסתובבתי בעולם בכל מיני מדינות, ברוסיה, בהונגריה, בכל מיני שיתופי פעולה וכאלה, דברים נהדרים. יום אחד אני מתקבל טלפון. אומרים לי, מדברים עם משרד ראש הממשלה, אנחנו רוצים להזמין אותך לפגישה. טוב, מתי? אומרים לי, תאריך זה וזה, תבוא לחיפה, אני לא זוכר, זה רחוב על יד השקם, היה שקם בחיפה פעם, באדר. כן. כן, שם על יד השקם, תבוא, יהיה לך פגישה. רחוב סנט לוקס. מה? רחוב סנט לוקס. משהו כזה, אני מתחת רחוב, על יד רחוב הנביאים, מתחת רחוב הרצליה. כן. ואני המשכתי בעבודה והכל, בכלל לא העסיק אותי, כי בתקופה הזאת היו אליי הרבה פניות בעניין של עבודות בחו"ל, ועבדתי במזרח אירופה וכל זה. בבוקר כשנסעתי לחיפה, התחלתי לחשוב, מה פתאום מזמינים אותי ממשרד ראש הממשלה לחיפה, באיזה קומת קרקע, בדירה, מה זה? איך שנכנסתי מתחת גשר ושמיע, פעם בכניסה לחיפה, אמרתי, וואלה, אני יודע. גילו שהייתי במזרח גרמניה, ב-1972. רגע, תכף אספר לך. אני מכנה את האוטו, בא לשם, דירה, זה כמו בסיפורים של מוסד וכאלה. אתה נכנס לדירת קומת קרקע, אין רהיטים, יש כיסא, יש שולחן, עומד מישהו, ושואל, אומר לי, שלום, אתה יודע למה באת, למה הזמינו אותך? אמרתי, אני לא יודע, אבל בדרך לפה, נראה לי שנפל לי האסימון. מצאתם, גיליתם, אני לא יודע מה, שהייתי פעם במזרח גרמניה. הוא אומר לי, נכון. אז לפני שאני אספר לך את כל מה שהוא אמר, אני אגיד לך שלאמא שלי
ואח שלה בארץ. היה אז עוד אח במזרח גרמניה. אמא שלי הייתה קומוניסטית בגרמניה, הייתה במאסר שנה ועלתה לארץ. הוא נשאר קומוניסט בגרמניה, והיה במחנה ריכוז בתור קומוניסט, לא בתור יהודי. זה. עכשיו, גרמניה ומזרח גרמניה וישראל אין קשרים, והם הקומוניסטים הכי קיצוניים. ב-1972, כשנסעתי לטיול לאירופה, האח של אמא שלי פה בארץ, יעקב כהן, שהיה ראש מועצת, אז הייתה מועצה, היום זה עיריית קריית אונו, היה פעיל במפא"י ובכל זה, והוא שמר על קשר עם האח. ודיברתי איתו, אמרתי לו, אני רוצה להכיר את המשפחה. הוא אומר לי, אתה רוצה לנסוע למזרח גרמניה? אמרתי לו, כן. אז הוא אומר לי, אני אסדר לך. והוא קשרים, סידר לי, ונסעתי עם שני חברים שלי לטייל באירופה. עכשיו אתה שואל אותי, איך נכנסתי למזרח גרמניה? ואיך נתנו לי לצאת כשבארץ, אז אתה היית צריך למלא לאיזה מדינות אתה נוסע. והרי אני, יקה בן יקים, לא יכול לשקר. אז כתבתי גרמניה. כתבתי גרמניה. הייתי בגרמניה. ונסענו, זה היה ביקור מדהים. אני לא יודע, לא דיברתי על זה אז הרבה שנים, אבל בכל אופן, הגענו לגבול, איזה 100 קילומטר דרומה מברלין, חיכינו, באו אלינו, ופתאום אני רואה מרחוק גדרות כאלה בגובה 6 מטר, ממש כמו בגולאג, מה שאתה רוצה. את הדוד שלי, שהכרתי את התמונה, עומד שם בזה, הכניסו אותנו, שערים פה, שער נסגר מאחורינו, אנחנו יושבים, 3 ישראלים, 1972, בגבול מזרח גרמניה בין הגדרות, אחרי שמסרנו את הדרכונים. אין ויזה, אין כלום. מסרנו את הדרכונים. אחרי 4 שעות הכניסו אותנו עם הדוד, ציילנו במזרח גרמניה, הוא איש בכיר במזרח גרמניה. אחרי זה הוא גם היה בארץ, אצל הדוד שלי, ופה אצלנו, זה סיפור בפני עצמו של מזרח גרמניה. אבל למה קראו לי עכשיו? פשוט מאוד, עשו תחקיר לפני שאני נכנס לבור בפיקוד צפון. וחבר שלי שהיה איתי, שרשמתי אותו בתור ממליץ, סיפר. הוא אמר, היינו במזרח גרמניה. והוא סיפר. זהו. זה לא היה ברישומים, היה אמור להיות, אבל לא, אני לא יודע, לא היה. זה הסיפורים שלי, זהו. זה מה שקשור. טוב, לפני שנסכם, נספר בכל זאת על מהלך החיים אחרי הצבא. חתנת, מתי, איך, תלמדי קצת על העבודה האזרחית שלך, רגילה. אני חזרתי אחרי שגמרתי תואר שני בפקולטה לחקלאות, התחתנו, דבורה ואני. דבורה מאיפה? בלפוריה. אבא שלה גם חקלאי. היה. איזה משפחה? הררי. הייתי שם אתמול בלוויה של שום. בבלפוריה? מישהו ותיק, אולי מכירה. ניצן, עופר ניצן. ניצן אני יודע, עוד מכיר אותו, אבל עשיתי לו פיקוח מזיקים פעם. אבינועם, בעלה. לא, אבינועם זה הבעל. אבינועם נפטר לפני 3 חודשים, והיא נפטרה... מה אתה אומר? כן. בקיצור... הם כבר גדולים, כן, אבל... החקלאות הייתה אצלי, כשלמדנו בפקולטה לחקלאות, בחופשות עשיתי פיקוח מזיקים. עבדתי בין השאר עם מפעלי העמק, והתמחיתי בעגבניות תעשייה, ועשיתי את המאסטר בעגבניות תעשייה, עם פרופסור יהושע רודיך, שהיה הורים ותומים של כל פיתוח העגבניות לתעשייה בארץ. ובחופשות
בקיץ הייתי עושה פיקוח מזיקים בעמק. עבור, היה מוישה שניצר מגן איגר, שהוא היה איש המפעלים, פרי העמק, ועשיתי גם בבלפוריה, פיקוח בכל המושבים. עגבניות, עשיתי קצת פיקוח כותנה. אחרי המאסטר חזרתי לפה, והתחלתי לעבוד בחברת הזרע, ועבדתי במשק. גידלתי עגבניות תעשייה, גידלתי כותנה, ובמקביל התחלתי לעשות את הדוקטורט. עבדתי בגליל מערבי, במחקר בכותנה, ועם המדריך שלי הקבוע, פרופסור יהושע רודיך, עשיתי את עבודת הדוקטורט בכותנה. אז ככה כבר היה לי מגוון של גידולים שאני... לשתות משהו? כן. אחר כך. סליחה. שאני מומחה בהם, ועבדתי שם, לפני זה עבדתי בחברת הזרע, בתור מפקח גידולי שדה, במשך 2 ועזבתי כי לא יכולתי להתקדם. עשיתי את הדוקטורט, ולקראת הסוף הציעו לי ממכון וולקני לבוא להיות חוקר תירס בנווה יער. התלבטתי והסכמתי. והייתי 15 שנים חוקר התירס במה שהיה פעם תחנת ניסיונות נווה יער, היום זה מרכז מחקר, שעשינו בה שינויים דרמטיים. אני, כל העבודה המחקרית שלי העברתי לתירס, והייתי החוקר המוביל, והתמחיתי בארצות הברית, פעמיים בשבתון, היינו כל המשפחה בארצות הברית, ותירס הפך להיות המומחיות שלי, מעבר להתמחויות בכל מיני גידולים אחרים. אחרי זה המשכתי לחברת גליל זרעים, שהייתה שייכת ליורם בן עמי, אני לא יודע אם הכרת אותו, האיש אחרי שמעבד את רוב שמטפל בנושא ההספקה של ירקות לתעשייה על המפעלים. בעיקר תירס, הייתי שם 9 שנים, והחלטתי לעזוב, ואחרי זה משם עברתי לאגרקסקו, להיות מנהל המו"פ, המחקר והפיתוח. לקח לי בערך שנה להבין שהאגרקסקו היא על ציר בנקט, והיא כבר הייתה בדעיכה, אני לא רוצה להגיד הסתאבות, אבל הייתה חברה שכבר לא התאימה לזמנה, העולם השתנה, השטיח כבר לא כאן, מישהו משך אותו. זה כבר לא שאתה יכול למכור במחיר שאתה רוצה, יש תחרות עולמית, ירקות ופירות באים מדרום אמריקה לאירופה ומאפריקה לאירופה, ואחרי 3 שנים סגרו את המו"פ ופיטרו אותי, ואז הלכתי למכרז להיות נספח לחקלאות בשגרירות ישראל בהודו. זה האמת לא כל כך רציתי, אבל התקבלתי. היו הרבה מועמדים והתקבלתי. די היססתי, כי הייתי כמה שנים לפני זה בהודו, ביקרנו את הבן שלנו שהיה בטיול אחרי צבא. לא, זה כבר לא היה אחרי צבא, זה היה אחרי צבא. קצת נבהלתי מהודו. היית פעם בהודו? לא. מדינה מטורפת. הלכלוך קודם כל ברמה נוראית. מזג האוויר הוא בדרך כלל קשה. האובך והפולושן גם חזקים מאוד. אחרי התלבטות החלטתי לעשות את זה. זה מטעם משרד החוץ, המשימה, להקים מרכזי פיתוח. הם קוראים לזה מרכזי מצוינות, מה שנקרא מרכז מצוינות ישראלי-הודי. איך לגדל ירקות ומטעים וצמחים שונים בשביל להדגים להודים.
הייתי הנספח הראשון בהודו, 2 מאומצות, אבל מאוד מעניינות. עשינו פריצת דרך מדהימה, שהביאה בעקבותיה לחיזוק משמעותי של היחסים בין ישראל והודו. כי כל השנים האלה יש קשרים צבאיים בין החברות יצרניות נשק בישראל, כן, למיניהם, כולם היו שם. היינו חבורה של ישראלים שבילינו ביחד, והם ביקשו משהו בתחום האזרחי, וזה המרכזים לחקלאות שפועלים עד היום. יש היום, וההתחלה הייתה קשה מאוד, כי זה היה, חקלאות הייתה ברמה, שום דבר, אתה לא מכיר את זה, זה כמו יותר גרוע מזה ששתלתי מלונים בשדה על 4 ודברים כאלה. וחממות בכלל, הם לא הכירו את הנושא הזה. זה היה בשנים 2009 עד 2011, וחזרנו מסיבות שונות, גם כי הגענו לארץ וגם כי אחות של דבורה נפטרה, והחלטנו שזה מספיק לנו. אני בטח לא הייתי נשאר לבד שם. ומאז אני עבדתי בכל מיני פרויקטים חקלאיים עם גורמים שונים בתור עצמאי, בתור יועץ, חברות שונות בארץ ובעולם. והיום אני בעיקר בפנסיה, עוד עסוק בכתיבה של ספר על חקלאות, עוד חולם על איזה משימה 1 או 2. סטארט-אפ. כן, בדיוק. אבל זה לא תמיד הולך, וזה בערך על רגל אחת. אז מה שחסר לי לזה, אתה בעצם לא עזבת את יוקנעם בעצם. גרת, הבית שלך תמיד היה... הבית שלי כל הזמן ביוקנעם, כן. אחרי הצבא, או מתי, בשלב הגעת כבן ממשיך. כן, הגעתי כבן ממשיך, הפסקתי את העיבוד האישי, המעשי של השטחים. זה במסגרת של יוקנעם, במסגרת א', ב', ג', אתה יודע, כל המושבים וכולם אותו דבר. הגעתי למסקנה שאין עתיד. בגלל זה אמרתי לך בהתחלה, אני אומר לך מה דעתי מאוד ברורה בנושאים האלה. העולם השתנה, השטיח איננו, הוא זז. סליחה, כי זה רעיון שלך, אבל זה די אידיוטי לחשוב שזה יישאר אותו דבר. כן. כן, אז אני אוהב. אני מודה באשמתי, כי אני קשה להבין. אז אני אוהב שיש באיזה משק בנהלל, יש איזה חווה שעושים, מגדלים כל מיני גידולים, וגם בבית לחם יש, ובכרמל יש, וכל זה. לא עם ישראל, בוודאי לא העולם, לא יחיה מכמה חקלאים אורגניים וחקלאים שרוצים עבודת ידיים וכל זה. אי אפשר להתפרנס מזה, אין מה לעשות, ואנחנו בעולם מודרני. חוץ מזה, הטכנולוגיה, היו כבר כמה משברים בנושא הטכנולוגיה בחקלאות העולמית, אבל היום זה עובר את כל השיאים. הכלים, המיכון, הוא אוטונומי ורובוטי, וזריעה, שתילה, קציר, כל זה, הכל עצים, מטעי קיר פרי, כל הדברים האלה, זה הכל קורה ויקרה ולא יעצור. אי אפשר להתחרות בזה. אין מה לעשות, ואפילו אם יש מישהו שאוהב לעבוד, אני מסתכל על ריש לקיש, כן? הם משק אורגני, הבת שלו התמחתה בשמן זית, והיא מומחית עולמית, אז היא עושה טעימות לשפים, אז היא בעצם עסק מאוד ייחודי, כי היא מוכרת שמן זית ומוצרים של שמן זית באיכות גבוהה, במחיר גבוה. אבל לרוב הדברים האחרים, מגדלי זיתים, רק חלקות גדולות וממוכנות ככל שיהיה. וגם הזיתים יהיו בסוף שדרה.
אין מה לעשות. כבר היום, הוא כן, כתוב בצד כן, של באיזה... בוצרת כזאת או אחרת, וזה... הלכה הרומנטיקה מהחקלאות. כן, הלכה הרומנטיקה. טוב, בואו נחזור עכשיו לבסיס, אנחנו נקרא דור כיפור 73. כן. הפעילות שלנו התחילה שנתיים לערך לפני שיהיה 50 שנה למלחמת יום כיפור. כן. ותמיד היינו מסיימים בשאלה איך המלחמה, שאנחנו מלחמה, ברוך השם יותר מלחמות, השפיעה עליך, מה היא עשתה לך, מה המדינה, הצבא, בינתיים קפץ לנו רוגזו של השביעי לעשירי, ובכלל שכחו מיום כיפור, והתקופה שלה יותר נוראית, ולא נגמרה עד היום אולי. אז יש לך איזה מחשבות בכיוון הזה, פה לאן אנחנו הולכים, לא החקלאות, אלא צבא, כן, כן. נכון. טוב, וההשפעה האישית עליך, דרך אגב. כן. נתחיל מההשפעה האישית ואני אעבור לזה. קודם כל, לפי עדות דבורה אשתי ואחרים, אני לא דיברתי 50 שנה. כאילו, דבורה הכירה אותי בפקולטה עם הפציעה, והיא מכירה אותי עם הרתיעה על העין, ועם כל השנים שעברתי שקניתי רתיות ומשקפי שמש כאלה ואחרות, ולא יכולתי זה. לא דיברתי, אבל לקראת 50 שנה ליום כיפור, עשו ביוקנעם בתים פתוחים. זה היה בערב יום העצמאות שלפני יום כיפור, שבו מזמינים לספר על דברים של אנשים בצבא. ממש ברגע האחרון החלטתי שאני פותח את הבית שלי, ואני עושה מצגת, יש לי מצגת, ואני מספר על ההסתכלות שלי, על המלחמות של מדינת ישראל בתקופתי, ועל מלחמת יום כיפור. אחרי זה היה לי משבר רציני מאוד, וגם הייתי... שקשור לזה או... שקשור לזה, כן. שגם הייתי טיפול מטעם משרד הביטחון. הסוג של הלם קרב? לא. הלם קרב. מה זה הלם קרב? משהו שמשפיע, דיכאון כזה. בשבילי הלם קרב זה מה שהיה בהתחלה. שהייתי חולם על הקרב של כל העיראקים האלה וכל זה. אבל זה השפעה, לא יודע להסביר את הדברים, השפעה פסיכולוגית, על הפסיכיאטרית, מה שאתה רוצה על הדברים. ירידה בפעילות, ירידה במורל, וכל מה שקורה. לגבי... מה שאלת על ה... לא, אני חושב לך, זה משבר, כשהתחלת לספר בעקבות שעשו פה את הבתים הפתוחים על ה... כן, גם הנכדים שלי היו פה, והם כולם היו בערב פה, היה מלא, והם בגדול הם לא ידעו, הם לא... תכננו לעשות... הילדים לא ידעו. הילדים לא ידעו, תכננו לעשות חופשה ברמת הגולן וסיור לאורך המסלול ולדבר, אתה יודע, אפשר לעלות היום על כמה גבעות ולהסתכל לשם ולראות. בגלל המלחמה לא עשינו את זה. זה היה, הזמנו כבר מקום. אחרי אוקטובר 2023. תראה, המצב הנוכחי קשה לי מאוד. אני כשהייתי בהודו, כשחזרתי מהודו, אמרתי שאני מודה להורים שלי שעזבו את גרמניה לפני מלחמת העולם ועלו לארץ והקימו את ביתם ביוקנעם ועזרו בבניית מדינה כזאת נפלאה.
וגם היום אני חושב ומאמין בזה. בלי להיכנס לפוליטיקה, קשה לי מאוד עם המצב, קשה לי מאוד עם החוסר היושר האישי, עם חוסר האמינות, כן. טוב, תכף נדבר על בריק משהו, אבל האם זה... מחר אני נפגע, הוא בא אליי מחר, בריק. מה? מחר הוא פה. הוא פה, יצחק בריק. כן? טוב, תכף נדבר עליו. האם חוסר ההגינות או חוסר היושר האישי זה אולי תהליכים, כמו שתיארת בחקלאות המשפחתית, שבעצם זה תהליך שבעצם היה צפוי ורק כמה תמימים כמונו לא ראו את זה? קודם כל יכול להיות שלא ראו, אבל אני רוצה להגיד לך משהו. אני בא מבית דתי לייט, כן? אבא שלי. אמא שלי לא הייתה דתייה. היא, לצורך המשפחה, היא קיימה את מה שצריך. אבל לפני כמה שנים היה לנו שכן בגילנו, טיפה יותר צעיר, גדליה, שהוא בעצם בא משדה אליהו. גם ההורים שלי היו בהסתובבות שלהם בארץ לפני יוקנעם, הם היו בשדה אליהו. אנחנו מכירים את הסקטור הדתי שמתגייס ומשרת בצבא, הנחה כזאת, הנחה אחרת, בני ישיבה, כל מה שקשור לזה. אני אמרתי, היה שיבה של אבא שלו, של גדליה. זה היה לפני, מתי גדליה עזב את הארץ? כבר את יוקנעם. הוא עבר למרכז עם הילדים שלו. 7 שנים בערך, משהו כזה. אמרתי לו, תגיד לי, מה קורה לסקטור הלאומי דתי? אנחנו הרי מכירים אותו כמישהו דתיים, מאמינים, אוהבים את ישראל, את ארץ ישראל וגם את מדינת ישראל בזה. הוא אמר לי, אני לא יודע. אבל כנראה שבעקבות הכיבוש של הגדה המערבית, יהודה ושומרון, you name it, כנראה שחל שינוי בדור הצעיר יותר של הדתיים הלאומיים. רק בבנים שלהם או בבנים של כולנו חל שינוי? בבנים של כולנו, לא אצלי במשפחה, אבל אנחנו שומעים מחברים שמסתכלים אחרת. עכשיו אם אני מדבר על מלחמות, כן? קודם כל, אנחנו במצב קשה ומורכב, מאוד, שלא היינו בו לעולם. גם אמצעי הלחימה והנשק, בשני הצדדים, זה לא מה שהיה במלחמת יום כיפור. זה לא טנק מול טנק, זה אמצעים טכנולוגיים מאוד מתקדמים, שמאוד קשה, אני לא מדבר עכשיו על הפוליטיקה בכלל, שמאוד קשה להתמודד איתם. אנחנו רואים את זה באוקראינה אפילו. אני חושב, אני לפחות, ואני יודע שרבים, בהתחלת מלחמת אוקראינה, הייתי בטוח שהרוסים בתוך שנה הם גומרים את כל החלקים שלהם. ופתאום, ואנחנו מדברים על מרחבים אינסופיים. אני לא, חוץ שאנחנו כבר יודעים שישראל כבשה את לבנון עד ביירות ב-82, ומה קרה אחר כך, ואי אפשר לשלוט על עם זר, ומה קורה בגדה המערבית, ביהודה ושומרון, בלי להיכנס איזה סיפוח, כמה סיפוח, אם סיפוח או לא. העולם השתנה, העולם השתנה לגמרי. האמצעים השתנו, התקשורת השתנתה, זה כבר אתה לא יכול להחביא איזה פעולה, אני אפילו אלך איתך אחרת, בסדר? נניח שאנחנו רוצים להיות, לא רוצים
הערבים פה. אני אתן לך דוגמה, סתם, במלחמות. בואו נלך ונראה מה היה במלחמות. כמה גורשו במלחמת השחרור, ואני חושב שבדין ובצדק עשו את זה לצורך הקמת מדינת ישראל, אחרת לא היינו קיימים. במלחמת ששת הימים, שהייתה ניצחון מדהים, כבר כולו, מה עשו? קצת בבקעה, קצת באזור לטרון, וכל זה, זה כבר לא, דברים כאלה לא עוברים היום. כן, הם עוברים באפריקה, באיזה מדינה שלאף אחד לא אכפת לה, בזה, יכולים לרצוח, לשחוט מיליון אנשים, והעולם יצקצק, זה לא עובד היום. והם, הכי גרוע במצב הנוכחי, שכבר לא ניתן, עם אמצעי הנשק הקיימים היום, לא ניתן להגיע לניצחון מוחלט כמו בששת הימים. זאת אומרת שאתה כובש וכולם שרים למרותך ואף אחד לא מרים את הראש. אמצעי הנשק הם כאלה שכל איש קטן יכול למרר לך את החיים בצורה שלא תרצה בכלל. ואני לא מדבר על הצד הפוליטי. אני לא מדבר. אני בהסתכלות שלי חושב שהחלום של הציונות, אבל זה אני, כי זה אני, ולא השלב הבא, הייתי רוצה, יהיה השתלבות של ישראל הציונית במזרח התיכון. זה שיהיו מלחמות בפוליטיקה, יש טורקיה, יש סעודיה, יש קטר, יש זה, אבל כנראה שאנחנו עדיין על חרבך תחיה. סליחה שאני חותך אותך. תחתוך, אין בעיה. יש לך משהו אופטימי להגיד לסיום? משהו אופטימי? כן. אני מקווה שיתעשתו, שמי שמוביל אותנו ויוביל אותנו יתעשת ויבין שנכון, יש דברים, אני לא אומר שיסתיימו או יסתיימו המלחמות והקרבות. שלא לדבר על השלמות של העם. 3 חזיתות כמו שיש לנו עכשיו, ואני בכלל לא מדבר על ירדן, כן? אנחנו יודעים שזו החזית הארוכה ביותר, וטוב לנו, אתה יכול להשמיץ את ירדן, את הבדואים ואת הקוד של הירדנים, אבל בזכות השקט שם אנחנו יכולים להתנהל, ואני צריך כבוד. מה? טוב, אני חושב שתודה רבה. היה מאוד מעניין ומאלף, ואנחנו כרגע סוגרים את המצלמה.